דוקטור אכרם חסון, אנחנו באנו בבקשה לקבל ממך מידע בנושא של גניבות המים. המים עולה כסף, אנחנו צריכים כל חודש להחזיר את הכסף הזה, כי אם לא נחזיר אותו ינתקו את היישוב מהמים, ולכן אנחנו פנינו לכל האוכלוסייה וביקשתי שכל אחד יבוא להסדיר את העניינים. אנחנו לא מעוניינים לסבך את התושבים בתיקים פליליים, בתביעות משפטיות ובדברים אשר בסופו של דבר יביאו לעוד נטל כספי על התושב ולהפסד גדול מאוד. אנחנו נעשה הערכה לכל תושב, מה הצריכה שלו, הוא ישלם את כל הצריכה הזאת ויתחבר כחוק, אחרת הוא צפוי גם לעונש וגם ישלם כנסות גבוהים מאוד שלא ישתלמו לו בכלל. עכשיו, התופעה הזאת הייתה שנים רבות מסיבה אחד, אנשים במועצות המקומיות לא עקבו אחרי זה תקופה ארוכה מאוד, לא הייתה מערכת פיקוח רצינית. היום אנחנו עושים מדידה מדויקת לכל קו מים, אנחנו בודקים בכל שכונה, בכל בית, בכל מקום מה נעשה, מה כמות המים העבודה. לפי החישובים האלה אנחנו מגיעים למי מהחברים שהוא לוקח מים ללא רשות, גונב מים או משקה את הגינה על חשבון העירייה. מצב כזה, כפי שאמרתי, לא נסבול אותו, לא ימשיך, ואנחנו נקטול את התופעה הזאת, כי מגיע שהאוכלוסייה הישרה, הגונה, תמשיך להיות באזרחות טובה למען היישוב, למען קידומו. בסופו של דבר, נושא המים, כפי שאמרתי, הוא נושא כספי הקדש, ומי שיעשה מעשה כזה, לעניות דעתי, הוא גם הולך נגד אלוהים, נגד כל ערך, נגד תרבות טובה, ואני מקווה שבסופו של דבר הנושא הזה ייגמר בטוב עם כולם. ידוע שצריכת המים מתבטאת לשלוש. א', זה דברים שאותה, כמו שאומרים, גניבות מים, ושניים, צריכה רגילה של אנשים שמשלמים על זה, שלוש, ישנם פיצוצים בתשתיות לא טובות. האם אתה יכול להגיד לנו בבקשה מהו אחוז הפחת המים שנמצא כרגע ביישוב? פחת המים מוערך ב-30-33%, כאשר הוא בנוי משלוש סיבות עיקריות. 10%, לעניות דעתי, זה פיצוצים שקורים ואנחנו מאבדים כמויות מים, או חלחול לתוך האדמה כתוצאה מצנרת שלא הוחלפה תקופה ארוכה מאוד ואנחנו לא רואים אותה בעין. זה 10%. אני אתן לך דוגמה, הכביש הראשי שתמיד יש בו ביצוצים בדלת אל-כרמל הוא משנת 59. מאז 59 לא הוחלף, בדרך כלל צריך להחליף צנרת אחרי 25-30 שנה מקסימום. זה אחד הדברים שמשפיעים לרעה. דבר שני, יש עוד 10% שאנחנו משקים את הגינות הציבוריות ואת המוסדות. כך כל בתי הספר בעיר, יש 10 בתי ספר ביישוב שמקבלים מים ולא משלמים. יש בניין העירייה, יש 40 ומשהו בניינים סחורים, גני ילדים, מרפאות שונות, אגף החינוך, אגף הרווחה, כל המחלקות האלה שהן נמצאות בסחיריות, הן לא משלמות מים. לכן אנחנו גם הצריכה שלנו היא כ10% מהדבר הזה, כך שיוצא לנו כ20% מהפחת הזה או חלחול לתוך האדמה או צריכה של מוסדות העירייה. נשאר לנו בין 10-13%, שזה גניבות המים. אנחנו יודעים איפה זה, כבר עשינו סטטיסטיקה, בדקנו הרבה בתים, השמות אצלנו, אנשים קיבלו התראות, ואני מקווה שבסופו של דבר הדבר הזה ירד. בדרך כלל עירייה מסודרת או יישוב מסודר, מקסימום צריך שיהיה לו פחת כתוצאה מגניבה או חלחול מים עד 10%. האם אתם באיזשהו שלב הגשתם איזשהם תביעות למשטרה או איזה תלונות לנושא הזה? ידוע לך על אחד כזה? כן, יש מספר תלונות במשטרה עקב זה שהתושבים לא נענו וצפצפו על הבקשות של העירייה, וגם אחרי שניתקנו אותם מהמים עקפו את השעון, תמד מים, ועשו קו פרטי ללא אישור. גם אחרי זה הגענו אליהם לבתים והתרענו, וכאשר לא שמענו אז הגשנו תלונות במשטרה, כמו כן תביעות משפטיות. אבל גם כל מי שנתפס בגניבת מים הוא מחויב באופן אוטומטי על כמות גדולה מאוד במערכת המים, ואנחנו מפעילים נגדו את כל דרכי הגבייה החוקיים כדי לגבות. אני רוצה להגיד לך שיש חלק גדול כבר נענה
ובא להסדיר את הדברים, והתושבים בסופו של דבר מבינים שצריכה להיות כאן תרבות לאזרחות טובה, לתשלום עבור המים, לתשלום המיסים, כי בסופו של דבר הדברים האלה יחזרו בדלת המסתובבת לטובת האוכלוסייה בשירותים שונים ומגוונים. אחת הסיבות שאנחנו פונים אליכם דרך הפורטל זה לא לבוא לעלות סתם נושא, כי אנחנו שומעים ויש תלונות שאנשים אכן הם אזרחים מן השורה, משלמים אתם את הכסף עבור המים, ומשום מה שומעים שמקורות סגרה לכם את הברז המים, וזה אכן נכון, כי היא מוכרת לכם את המים ואתם לא מצליחים כל כך לגבות. האם בתלונות שאתם מגישים למשטרת ישראל, משטרת ישראל עושה משהו עם זה, כן או לא? כי בחלק מהצוות שלך אומר התלוננו, אבל המשטרה לא רוצה לעשות כלום. במשטרה אומרים, אנחנו כן מטפלים, השאלה היא איפה זה נכון. לעניות דעתי, המשטרה לא מטפלת בשיא הרצינות בתלונות האלה מסיבה אחד. המשטרה לא ערוכה לתלונות רבות כפי שנאמר לי פעם אחד. ישנם הרבה תלונות כאלה בכל המגזר הישראלי, גם אצל היהודים וגם אצל הלא יהודים. ולכן זו תופעה מדאיגה מאוד בקרב האוכלוסייה. אני מבין את זאת, אבל אני נשען יותר על התביעות המשפטיות ועל החיוב האישי בכרטסת של כל אזרח. אני אומר לך, אבו יניב, בשיא הכנות והיושר, זה לא משתלם לגונב המים. אנחנו לא נוותר לאף אחד. בסופו של דבר הוא ישלם את זה כפליים. הוא ישלם את זה עם ריבית והצמדה ועם כנסות, וישלם גם כמויות מים יותר גדולות מאשר הוא באמת צריך, כי אנחנו בדרך כלל צודקים, כי הוא גנב את המים, הוא הגנב, ואנחנו יכולים להעריך לפי ראות עינינו ולא לפי ראות עיניו. ובסופו של דבר, כשזה נוגע לכיסו ומשלם פי שתיים, הוא יחשוב פעמיים אם יגנוב או לא יגנוב. עכשיו, מקורות מנתקת את המים לפעמים, לא קרה הרבה בעיר הכרמל, כי אני תמיד דאגתי לתשלום המים, גם כשהאזרח לא שלם, אבל גם לי אין בנק ואני לא אוכל כל הזמן לסבסד את האוכלוסייה. אבל מקורות היא חברה דיקטטורית, היא חברה שעדיין מענישה את כל האוכלוסייה לצערי הרב, גם במסגרת החוק. זה לא קיים באף חברה ישראלית. אני ניסיתי להפריד את המים, אני עד היום מנסה להפריד את המים, כדי שכל בן אדם ישלם את המחיר באופן אישי, אם לא ישלם, ולא נשלם באופן קולקטיב. אני למשל משלם מים, ואני משלם את המסים שלי מאז שאני מכיר את עצמי. למה אני צריך להענש בגלל אזרח שמצפצף על החוק ומצפצף על הכללים של השלטון המקומי? ולכן אנחנו מנסים למצוא גם פתרון חילופי, ואני מקווה שבקרוב תהיה הפרטה לכל נושאי המים בארץ, ואז גם הבעיה הזאת תהיה מאחורינו. אנחנו מבחינתנו מאחלים לך הצלחה, אדוני ראש העיר, ותקווה אנחנו שאכן הבעיה הזאת תבוא על פתרונה. תודה רבה. תודה רבה לך.